אחת השאלות המסקרנות ביותר היא מה הם הגורמים להצלחה. מקובל לחשוב על כישרון ועבודה קשה. אם נרצה לנסח את המסקנה באמצעות נוסחה, נכתוב הצלחה שווה לכישרון כפול עבודה קשה. נסביר את הנוסחה. מכירים את הביטוי כישרון מבוזבז? כישרון לכשעצמו לא מבטיח הצלחה. מצד שני, חוסר מוחלט בכישרון גם אם ילווה בעבודה מאוד קשה, לא יספק הצלחה. אם כך, יש לנו שני גורמים הכרחיים, גם כישרון וגם עבודה קשה. כאשר תוצאה מתקבלת משני גורמים, ששניהם הכרחיים, יהיה ביניהם סימן כפל או חילוק. כפל, אם היחס בין הגורמים הוא יחס ישר לתוצאה, וחילוק, אם הוא ביחס הפוך. בנוסף, כדאי שנזכור את נושא היחידות. לא ניתן לחבר גדלים בעלי יחידות שונות, אך בהחלט ניתן לכפול אותם. דוגמה נוספת היא תיאוריה מפורסמת מתחום הפסיכולוגיה. עושר או שביעות רצון היא תוצאה של שני גורמים עיקריים והכרחיים, המציאות והציפיות. באמצעות נוסחה הנהוג לכתוב עושר שווה למציאות חלקי ציפיות. ככל שהמציאות טובה יותר, העושר גדול יותר, וככל שהציפיות גבוהות יותר, העושר יהיה קטן יותר. ובאופן פיזיקלי, אחת הנוסחאות הראשונות שמלמדים בפיזיקה היא מהירות כפול זמן שווה לדרך. שני גורמים משפיעים על המרחק שהגוף עובר ביחס למיקום שלו בתחילת התנועה. המהירות שלו והזמן שעבר מתחילת התנועה. אם המהירות היא 0, המרחק יהיה 0. אבל גם אם המהירות מאוד מאוד גבוהה ועבר 0 זמן, הגוף לא יתרחק בכלל מנקודת ההתחלה. קיבלנו שני גורמים הכרחיים. קיבלנו מכפלה. גם אם נבחן את היחידות, מהירות נמדדת במטר חלקי שנייה. זמן נמדד בשניות, ולכן הכפלה שלהם נותנת יחידות של מרחק, שאין מטרים. דוגמה פיזיקלית נוספת ומעניינת היא חיכוך. חיכוך הוא כוח שגופים מפעילים זה על זה כאשר הם במגע, ומעוניינים להביא אותם לתנועה אחד ביחס לשני. במודל הפשוט ביותר, חיכוך מושפע משני גורמים הכרחיים החומר ממנו עשויים הגופים, ומידת המגע ביניהם. ככל שהחומרים מחוספסים יותר, החיכוך ביניהם גבוה יותר. וכמו כן, ככל שהמגע חזק יותר, החיכוך המתקבל גדול יותר. שני הגורמים הכרחיים, ולכן נקבל החיכוך, שווה למידת המגע בין הגופים כפול סוג החומר. כאן המקום להדגיש שני דברים. אם גורם מסוים הוא בעל חשיבות גבוהה יותר, הוא יכול להופיע בחזקה גבוהה מאחד. היחידות חייבות להיות זהות בשני צידי המשוואה. במקרים בהם אין זהות יחידות, נוכל להוסיף מספר קבוע בעל יחידות, כך ששני הצדדים יהיו זהים.